את זה. לא יודע אם זה רגעות או עצלנות, לפעמים גם קושי של להבין, אז אני מבטר. והמאורעות ומאחרות של החיים סוחבים אותי כל הזמן. אמרת פה שלושה דברים. מה אמרת? אמרת עצלנות, קושי להבין והמאורעות. זה הכל אחד. בוא נסביר לך מה האחד. למה זה אחד? מה שקורה, העולם שלנו קיים. בסדר? קיים, אני מדבר איתך. עכשיו, אם עכשיו, ברגע הזה, הייתי בתודעה שהכל אחד, לא הייתי יכול לדבר איתך. כי אם הייתי חווה שכל, אם תוך כדי, הרי מה זה נקרא כל אחד? שגם מה שאני אומר לך, ההפך שלו נכון, לדוגמה. עכשיו, אם ברגע הזה, בחוויה האישית שלי, הייתי בשורש של האחדות, בחוויה שבה הכל אחד מוחלט, אז לא הייתי יכול לתת לך משפט, כי גם ההפך שלו נכון. אז כאילו, אני לא יכול להוציא מילה, כי גם ההפך שלה. כאילו כשהכל אחד אין שום משמעות לשום דבר, אנחנו עכשיו מנהלים דיון על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, כל החיים האלה קיימים בגלל שיש דברים ששונים אחד מהשני. הכל קיים על בסיס נפרדות. כל מה שישנו קיים על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, בזכות הנפרדות קיים עולם. הסיבה שקשה לאדם להתחבר לזה, זה שכל מהותו של האדם היא נוגדת את הרעיון הזה. זאת אומרת, עצם זה שאתה אומר את המילה אני ולא אני, זה נוגד את ההבנה של האחד. כאילו עצם הגדרתך כישות שאומרת אני, זה עצמו נוגד את הנוגד. זה נפרדות. זה עצמו הנפרדות. כן, זה הנפרדות. יוצר, זה עצמו, זה שבן אדם אומר אני, זה עצמו הנפרדות. כי אתה מפריד את עצמך מהמציאות. כי יש אני ויש אחר. יש אני ולא אני. יש אני ולא אני, יש אני והמציאות. יש החלק ויש את השלם. עכשיו, המהות של השכל, ורק בזכות זה אתה קיים. זאת אומרת, רק בזכות זה יש לך את האינטראקציה. כי אם היית עכשיו בתודעה שהכל אחד מוחלט, לא היית רואה אותי, לא היית רואה הבדל בין הידיים שלי, לא היית חווה את המקום ולא היית חווה את הזמן. כאילו אם היית בתודעה מוחלטת של אחד, לא היית יודע להגיד שאתה קיים. כאילו כשאתה אומר אני קיים, זה בעצם חוויה של נפרדות, אני ולא אני. עכשיו, אם היית בחוויה של אחדות מוחלטת, אפילו לא היית יודע שאתה קיים, אז במילה לא היית עושה שום פעולה. ולכן צריך את הנפרדות. עכשיו, זה הסיבה שקשה לאדם להתחבר למקום הזה, כי כל מהותו של האדם זה הנפרדות. זאת אומרת, אם האדם היה חושב ש... תתרכז, אם האדם ביום יום היה חושב שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, הוא לא היה אוכל, לדוגמה. כי למה אתה אוכל? בשביל שתהיה בריא, נגיד. אוקיי, עכשיו, אם אתה אומר אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז לא שייך להגיד שאני עושה בשביל. הרי למה בן אדם עושה פעולה? למה אני נגיד מדבר איתך? כדי שתבין. אבל אם אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, זאת אומרת, אין סיבה לדבר גם. אז אין סיבה לדבר. למה אין סיבה לדבר? כי בכל מקרה, אם תבין, לא תלוי במה שאני אומר. כאילו, אם כל דבר הוא הסיבה של עצמו, לדוגמה, ובעצם אין הבדל בין יש סיבה, נגיד אקראי, נגיד שנורים, הוא הבין באופן אקראי, אז למה שאני אסביר? אם בכל מקרה אין הבדל, אז למה... זאת אומרת, כל העולם שלנו בנוי על הקונספט של סיבה ותוצאה. כל הקבלת החלטות בעולם היא על נושא של סיבה ותוצאה. אתה מבין? ולכן בעצם בשוטף אנחנו לא חיים בתודעה הזאת, ולכן קשה להגיע לזה. עכשיו, אם האדם בחוויה האישית שלו חווה רק את הנפרדות, אז הוא בבעיה. זאת אומרת, אם האדם ביום יום חווה שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז הוא בעצם בבעיה בקבלת החלטות, כאילו כי הוא רק בנפרדות. אבל במציאות שלנו יש את שתי הפרספקטיבות. יש גם את האחדות של יש ואין, וגם את הנפרדות. ואני בעצם, שמישהו שאל אותי את השאלה, אני מנסה לחבר אותו להבנה שגם אין הבדל, לא רק אין הבדל, גם אין הבדל, כי גם יש הבדל. כאילו זה קיים בו זמנית, זאת אומרת, יש לנו זמן למקום, אבל בו זמנית הם גם כן אחד. יש לנו רצונות, מצד אחד אני רוצה פעולות, אני רוצה רצונות שונים, ומצד שני זה אחד. בסופו של דבר אתה מגיע לאיזון הזה שאי אפשר בעצם ללמד אותו, שנניח אני רוצה לעשות משהו, איזושהי פעולה בעולם, לדעת למשל לעזוב עכשיו את הדירה, ומצד שני אני רוצה לתת ליקום או לדבר הזה שהוא שלם במרכאות לעזור לי לא להחליט אלא לעשות דברים, מה שיקרה. אוקיי. אז אני יכול להיכנס לסרטים, רגע, אני אתרסם כדי, אני עושה משהו, ואז פתאום מתעורר רצון הפוך לזה, להישאר פה. זה כאילו, אז מה קורה בעצם, מה הרצון הזה, מה הרצון הזה?
אז אני אגיד לך, בוא איך זה מתחבר, תסתכל. כל בעיה שיש לבן אדם בחיים, נגיד שהוא מתלבט לעבור דירה או לא לעבור דירה, להתחתן או לא להתחתן, להתגרש, לא משנה, כל בעיה, לקפוץ מגג או לא לקפוץ מגג, לא משנה, כל שאלה. כל שאלה ושאלה, באמת מצד האמת, הבעיה של האדם זה לא השאלה. הבעיה זה שהוא לא מסוגל להכיל בתוכו את השאלה. זאת אומרת, נגיד שאתה מתלבט אם לעבור דירה או לא, השאלה היא לא אם לעבור דירה או לא. כאילו שמישהו אומר, תקשיב, תעזור לי לקבל החלטה, מצד האמת הוא לא בא בשביל לקבל החלטה, הוא בא בשביל שאני אעזור לו להכיל בתוכו את החוסר ידיעה. כי תבין, אם היית חווה ששתי אפשרויות טובות באותו מידה, לא היית בא בכלל לשאלה. היית אומר, טוב, אם אני ארצה, אני אעשה. לא ארצה, לא אעשה. אם בא לי לתעץ, אני אתעץ סתם. כאילו, לא... זאת אומרת, שבן אדם נמצא בלחץ מכך שהוא לא יודע מה לעשות, זה לא בגלל שהוא לא יודע מה לעשות. זה בגלל שהוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק. ולמה הוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק? כי הוא חי בחשיבה של טוב ורע. הוא חי בחשיבה של יש דבר אחד טוב, דבר אחד רע, ואז הוא לחוץ. הוא אומר, אם אני אעשה ככה זה טוב, אם אני אעשה ככה זה רע, מה לעשות? אתה מבין את הנקודה? זאת אומרת, כשאם אתה נגיד תבוא, תשאל אותי עצה, מה לעשות באיזה נושא, אז מצד האמת, אם אתה רוצה את העצה האמיתית, העצה האמיתית זה שתבין שזה לא משנה. קודם כל תשחרר לחץ. כאילו, מה לעשות זה לא משנה. זה מה זה משנה? תעשה ככה, תעשה גם מה אכפת לך מה תעשה. כי בסופו של דבר מה שאכפת, למה בן אדם בכלל בא? למה הוא שואל שאלה? כי לא טוב לו. אבל לא טוב לו, לא בגלל השאלה, לא טוב לו בגלל שהוא לא מצליח הוא לא מצליח להכיל בתוכו חוסר ידיעה. אתה מבין אותי? זאת אומרת שיש לך התלבטות, יותר מאשר חשוב לדעת מה לעשות, חשוב שתבין שזה לא משנה. כי גם אם אתה תדע מה לעשות, אז אחר כך אתה לא תדע מה לעשות בתחום אחר. כאילו זה לא פתר לך כלום. אז תדע מה לעשות בתחום הזה ומה אחר בתחום אחר. תבין, המהות של העניין זה להבין שאין הבדל. אחרי שהבנת שאין הבדל, קודם כל עכשיו נרגעת. עכשיו תבדוק מה לעשות. עכשיו תסתכל, אם האדם תמיד היה יודע מה לעשות, החיים שלו היו משעממים. למה? כי אם אתה היית יודע, אם אתה היית יודע תמיד מראש מה לעשות, אז כבר מראש כבר היית נמצא בעתיד, ואז לא היה לך שום חוויה כאילו של הדרך בעצם. תחשוב על זה רגע. נניח שעכשיו היו נותנים לך מפה, יש הרבה אנשים שהולכים לברר מה יהיה להם בעתיד. כאילו אומר, אני רוצה לגלות מה יהיה לי בעתיד. עכשיו, אבל מה הקטע הטיפשי פה? אם עכשיו נגיד יבואו אליך ויתנו לך מפה מדויקת של כל מה שאמור לקרות לך בעתיד, אבל ברמה של פרטי פרטים, לא ברמה של, טוב, בעוד שנה תתחתן, כאילו ברמה של, ממש, כאילו יסריטו לך את זה. מה יקרה לחיים שלך? החיים שלך ישעממו, כאילו זה כבר לא... זה כבר לא מעניין, כאילו, אז מה הקטע? כאילו אין פה שום... אתה נגיד עכשיו נגיד אתה יוצא עם מישהי, ואז הוא אומר לך, תקשיב, אתה בכל מקרה תתחתן איתה ולך שלושה ילדים. אז כאילו אין לך פה, אתה יודע, כאילו אין לך את ה... ואז אתה אומר, טוב, אז לפחות בוא נחשוב על השמות של... אין לך פה כלום, כאילו, אין לך פה, יש לך ודאות מוחלטת, זה לא מעניין. עכשיו, נגיד שאומרים לך, טוב, אתה יודע, איתה אתה תתחתן ויהיה לך שלושה ילדים. אתה אומר, טוב, אז כבר לא מעניין, כבר אני לא צריך, ולא משנה מה יקרה, בכל מקרה אתה תתחתן איתה. אז כבר כל האינטראקציה איתה כאילו... אתה אומר, טוב, אז אני יכול ללכת לטייל, בכל מקרה בתאריך זה וזה אני צריך להתחתן איתה. ועכשיו, אם יתנו לך את הפרטים של השמות של הילדים, ואיפה הם ילמדו, ובאים יעשו... אבל אין לך בחירה חופשית אם אתה עושה דבר כזה. אין לך בחירה חופשית. אם אומרים לך את כל העתיד שלך, אז גם אתה לא תגיד אני אלך לטייל, כי אתה רואה את כל העתיד שלך. עכשיו אני אגלה לך סוד, שתדע לך... מי שיגיד את כל העתיד שלך? אין לך שום בחירה חופשית. אני אגלה לך עכשיו סוד. מצד האמת, אומרים לך את אמרת, אם יגידו לי את העתיד, לפרטי פרטים לא יהיה לי בחירה. נכון? עכשיו תתרכז. בוא נניח שעכשיו אתה הולך להוזה עתידות, הוזה בהי, הוזה עתידות, הוא הוזה את העתיד. למה הוזה עתידות? כי מצד האמת גם אלוהים עוד לא קיבל את ההחלטה מה לעשות. למה הוא לא קיבל את ההחלטה? כי אין לו מנגנון של טוב ורע. אז הוא בכל רגע מחליט רק לפי מה שהוא רוצה. יכול להיות שבעוד שנייה הוא ירצה שאני אפסיק לדבר, הוא ירצה שאני לא יהיה קיים. אין לו, הוא עוד לא החליט, ההחלטה עוד לא התקבלה. לכן אני אומר, הוזה עתידות, כי אף אחד עוד לא החליט מה יהיה. דרך אגב, הדרך המהירה ביותר להוכיח לכל הוזה עתידות שהוא הוזה עתידות ושהוא לא חוזה אותם, פשוט מכוונים לו אקדח לראש ושאלים אותו מתי הוא ימות. וזהו. זה הכל. זאת הוכחה שהוא לא יודע מה יהיה. כי אם אומר אני אמות מחר, יורים בו. ואם אומר אני אמות עכשיו, לא יורים בו. בכל מקרה גילינו שהוא לא יודע מה יהיה.
כאילו אין דבר, כאילו זה לא בעיה להראות שאף אחד לא יכול לדעת מה יהיה, אפילו, אפילו על עצמו מתי הוא ימות הוא לא יודע. בכל מקרה בוא נתקדם, עכשיו נגיד שאתה הולך להוזה עתידות, ואז הוא אומר לך מה יקרה לך בעתיד. עכשיו הוא תמיד מדבר איתך בצורה, בצורה כללית כזאת, אתה יודע, בצורה של, שכאילו יקרה לך משהו טוב, אתה בהתפתחות.